שלום לכם צופים יקרים, שבת שלום, אנחנו שבת פרשת ויקרא. אני אתחיל עם מדרש שנראה שהוא רחוק מן הפסוק שבו אנחנו עוסקים, אבל אנחנו אחר כך נראה איך שהוא מתחבר. אנחנו היום נתייחס לאות א' של ויקרא, אות א' זהירה שמושכת את תשומת ליבנו. מה יש בה באות א'? למה היא כל כך חשובה? רק נציין שאצל משה נאמר ויקרא אל משה, ואילו אצל בלעם נביא אומות העולם נאמר ויקר אלוהים אל בלעם. מה ההבדל בין ויקרא לויקר? אז נצטט מה שאומרים חז"ל במדרש רבה, ויקרא רבה: מה בין נביאי ישראל לנביאי אומות העולם? רבי חמא ברבי חנינא אומר: אין הקדוש ברוך הוא נגלה אל הגויים, אלא בחצי דיבור. אבל נביאי ישראל בדיבור שלם. האם מישהו מכם יכול להגיד לי, מה פירוש חצי דיבור, ומה פירוש דיבור שלם? אנחנו מדברים בין הקדוש ברוך הוא לאדם. הקדוש ברוך הוא מדבר בחצי דיבור? מה זה, כתב חצי קולמוס? מה בדיוק חצי דיבור? ממשיך המדרש ואומר, רבי יששכר אומר, נביאי הגויים בלשון טומאה, שנאמר ויקר אלוהים אל בלעם. ויקר לשון קרי. מה פירוש? הקדוש ברוך הוא מדבר לשון טומאה? מה שייך להגיד זה על דבר השם? אבל נביאי ישראל בלשון טהרה, בלשון קדושה, בלשון ברור, בלשון שמלאכי השרת משתמשים, שנאמר וקרא זה אל זה ואמר. כל המדרש הזה אינו אלא דברי תמה. מה פירוש חצי דיבור, מה זה לשון טומאה, מה זה לשון טהרה, מה פירוש הדברים האלה? ובכן, אנחנו נאמר כך. נביאי ישראל, היה להם תפקיד, אבל תפקיד כפול. מצד אחד, הם היו עומדים לפני השם ושומעים את מה שהשם מצווה אותם אל עם ישראל. הם היו שליחים של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. בן אדם צופה נתתיך לבית ישראל. אבל גם צריכים לזכור שמצד שני, הם היו שלוחים של עם ישראל אל הקדוש ברוך הוא. הם היו מגינים על עם ישראל מול הקדוש ברוך הוא. משה רבנו עומד ומגן על עם ישראל. ועתה אם תישא חטאתה ועם עין החל הנה מספרך אשר כתבת. או איך הקדוש ברוך הוא אומר לירמיהו הנביא, אם יעמוד משה ושמואל לפניי, אין נפשי אל העם הזה. גם אם הם יעמדו וילמדו סטנגוריה וזכות על עם ישראל, אני לא אשמע. כך אומר לירמיהו. זאת אומרת, הנביאים עמדו לפני השם וגם התווכחו איתו. זה התחיל עם אברהם אבינו. השופט כל הארץ לא יעשה משפט, הוא עומד לפני השם. העמידה הזו לפני השם היא, כמו שאמרתי, הנביא היה שומע, אבל לא כגולם שרק שומע ומעביר, לא כשופר בלבד, אלא הוא היה מתווכח מול הקדוש ברוך הוא, אם זו גזרה קשה, כי הוא היה גם נציג של עם ישראל כלפי השם. זה דו שיח. הקדוש ברוך הוא אומר, והנביא משיב. זהו, וקרא זה אל זה ואמר. אבל אצל נביא אומת העולם, הקדוש ברוך הוא אומר לבלעם, ובלעם הולך ופועל. וישם השם דבר בפי בלעם, ויאמר שוב אל בלק וכל תדבר. זהו ויקר. למה זה לשון טומאה? למה זה חצי דיבור? הדיבור השלם הוא שהקדוש ברוך הוא מדבר לנביא, והנביא משיב לקדוש ברוך הוא. חצי דיבור פירושו שיש רק דיבור מלמעלה. הנביא אין לו שום יכולת להתערב, לדבר, לסנגר, ללמד זכות. הוא בסך הכל מקבל ומעביר הלאה. מדוע לשון טהרה ולשון טומאה? איש ואישה, הקרבה ביניהם, קרבת האישות ביניהם, קשר האישות ביניהם, הוא זוגי. ואז
עתיד לצאת ילד מן הקשר הזוגי הזה. אבל אם זה רק צד אחד, אז זה לשון קרי. הזרע יוצא ולא פועל על שום ביצית. ואז יצא טומאה. כלומר, אם יש רק איש, זה טומאה. אם יש איש ואישה, זה טהרה. נקביל את זה אלינו. אם רק הקדוש ברוך הוא מדבר, אז זה לשון טומאה. אם הקדוש ברוך הוא והנביא משיב לו ויש דו שיח, זה לשון טהרה, לשון ברור, לשון של מלאכי השרת משתמשים בו, כמו שומע המדרש, מה בקרה, זה אין זה ואמר. יש דו שיח משני צדדים. כל זה רמוז באות א'. א' היא י' למעלה, י' הפוכה למטה, ובאמצע יש קו אלכסוני. וקרא זה אל זה ואמר. ויקרא אל משה, הקדוש ברוך הוא מדבר אליו ומשה משיב לו. זה י' מלמעלה וי' מלמטה, זה ויקרא. לעומת בלעם, ויקרא אלוהים אל בלעם, וישם דבר בפיו, ויאמר שוב אל בלק בכל תדבר. הוא יכול להגיד משהו, זה מה שהוא אומר לבלק. אני יכול לומר משהו, את אשר ישים השם בפי אותו ישמור לדבר. אז האלף הזאת מבדילה בין משה לבלעם. נתקדם הלאה. הקרובים שהיו על הכפורת, מה נאמר עליהם? ופניהם איש אל אחיו, אל הכפורת יהיו פני הקרובים. רגע, איש אל אחיו או פניהם אל הכפורת? באיזה אופן? אז הגמרא מקשה את הקושייה הזאת. איך יכול להיות? יש פה סתירה. והגמרא בבבא בתרא בדף צדיק ט' אומרת כך, תניא, אונקלוס הגר אומר, הקרובים מעשה צעצועים הם, ומצודדים פניהם כתלמיד הנפטר ברבו. כך, באלכסון. תלמיד שעומד לפני רבו והוא נפטר ממנו, הוא לא עושה תנועה כזאת, אלא מתכופף והולך אחורנית. זה תלמיד נפטר מלפני רבו. אז הקרובים עמדו בצורה כזאת. אז אפשר לומר פניהם איש אל אחיו, ואפשר לומר פניהם אל הכפורת. בא אלכסון, זה כאילו פשרה. זה הכל. יש כאן רק עניין של פשרה, בין קו ישר לבין קו אנכי לבין קו אופקי. בא אלכסון, לא. יש כאן משהו הרבה יותר עמוק. נתאר לעצמנו משטח שהוא ראי. אם אדם עומד ומסתכל בצורה של 45 מעלות, הוא יראה דרך הראי את מי שעומד מולו. הקרובים עמדו כך והסתכלו למטה. אם זה היה ראי, כל אחד היה רואה את השני דרך הראי. אם הם עומדים כך, הם רואים ישירות. אם הם עומדים כך, לא רואים כלום. אם הם עומדים כך, רואים אחד את השני באמצעות הראי. מה זה אומר? ובכן, המשטח הזה זה הכפורת. הכפורת ממנה יוצאים שני הקרובים. הקרובים הם מלאכים. הם שליחים. אם שני הקרובים הם שליחים, אז הכפורת היא השליחות. יוצא ששני השליחים מסתכלים אחד על השני דרך השליחות שלהם. זה הכוונה שהם רואים אחד את השני דרך הכפורת. מה זה אומר? איש ואישה נשואים. הם כמו שני קרובים. אחד מדבר עם השני. אבל אם הם מדברים כשהשאיפה שלהם היא שאיפה אחת, שזו השליחות, אז זה מושלם. כלומר, כל אחד מדבר עם השני דרך השליחות המשותפת של שניהם שהתחלקה לשניים. זה בעצם טעם הניסויים. ליצור את הדור הבא ולהקים בית בישראל, שהוא על פי השליחות שהתחלקה לשניים. בעצם הם מסתכלים אחד על השני דרך השליחות שלהם. מה זה אומר לגבי נבואת משה ויקרא אל משה? אז תחשבו, הקדוש ברוך הוא מדבר אל משה כך,
פנים אל פנים כאשר ידבר איש אל רעהו. הנה איש אל רעהו. אבל לא פנים אל פנים כך. כי אחרת, איך משה אומר לקדוש ברוך הוא, הראני נא את כבודך. הנה, אתה רואה. לא, אני לא רואה את כבודך. אז איך משה היה מסתכל על הקדוש ברוך הוא? דרך הכפורת, דרך השליחות שהקדוש ברוך הוא מטיל עליו. זאת אומרת, כל הנושא של השיחה ביניהם היה על שליחותו של משה, לא מעבר לכך. כשמשה אומר, הראני נא את כבודך, אני רוצה לראות עוד, לא רק מה שאני צריך לעשות בעולם. אבל הקדוש ברוך הוא, לא הראני אדם וחי, אז איך... אתה חי בשליחות שלך, אתה רוצה לראות עוד דברים, לדבר איתי על עוד נושאים, אז בבקשה, תעזוב את העולם ונדבר. עכשיו אתה בעולם, אתה, יש לך שליחות עד סוף החיים, אז אתה יכול לדבר איתי, ואני אדבר איתך רק דרך השליחות שאתה צריך לעשות. אני אדבר השם אל משה למרצה בבני ישראל, זה השליחות שלך. אז עכשיו אנחנו מבינים, מה זה שהנבואה הייתה באה למשה, מבין שני הקרובים. אנחנו תמיד חשבנו, מבין שני הקרובים בחריץ, מבין שני הקרובים. עכשיו התחדש פירוז חדש. מעל הכפורת, מבין שני הקרובים. כלומר, דרך שני הקרובים, שזה דרך השליחות והכפורת, כך היה הקדוש ברוך הוא מדבר על משה. אז למדנו כאן את המשמעות של האות א'. י' מביטה בי' דרך הכפורת, שזה הקו האלכסוני. שבת שלום ולהשתמע.